אפשר לומר שבקדנציה הראשונה שלו, ואני מקווה שלא האחרונה, בעזרת השם, עסק רבות בתחום של דת ומדינה. והייתי רוצה להפנות אליך באמת שאלה, איפה אתה רואה את המקום של הכנסת, ואיזה חקיקה היית בעזרת השם בקדנציה הבאה שלך, תעשה לטובת מסורבות הגט? ערב טוב, אני אתחיל רגע מהסוף האופטימי לפני שאני אכנס לדיכאון. אני מקווה שבכנסת הבאה, גם אם אני אהיה שם, אני לא צריך לעשות את החקיקה הזאת, בגלל שבאתי תעשה אותה. באמת, זה מה שאני מקווה, לא משנה אם אני אהיה או אני לא אהיה. ככלל אני אומר לכם דוגרי, אני בערב הזה כזה, במורד מלמעלה למטה נכנס לדיכאון. כאילו, קצת נהייתי עצוב, ישבתי, זה לא קשור לעניין, אבל כשראיתי שהרבה אנשים קמים ויוצאים, עכשיו לא שחסר לי שישמעו אותי, אבל דווקא בארצות הברית, פעם גם אני הייתי כזה, אבל למדתי שלא קמים עד שלא נגמרים הכתוביות בסוף. בגלל הקרדיט לאנשים שהתאמצו כל כך הרבה כדי שאנחנו נהנה, וכשראיתי שיוצאים הרבה נהייתי עצוב. אבל הרבה יותר עצוב, אני ראיתי את הסרט הזה לפני חודשיים אולי. קנינו כרטיסים, נסענו אצל שבת, וכשדורית ואני יצאנו אמרנו, טוב, סרטים מוכרחים להקצין. זה מה שאמרנו. באמת, זה לא בדיוק ככה, אבל אם רוצים באמת שיצרב משהו בתודעה ובאכפתיות, אז קצת תקצינו. ואני בא לפה, וכל הזמן אני שומע יותר ויותר, שבעצם זה אחלה מציאות. אוקיי, לא, זה אני הבא לפה. אוקיי. אני רוצה עכשיו לומר משהו מבחינת האיום באמת. אני חושב שמה שוויביאן אומרת כאן בסוף מה יישאר לכם. זה האיום עליי. זאת אומרת, אני חושב שהמדינה הזאת מוכרחה להיות יהודית ודמוקרטית, אחרת היא לא תהיה פה. אני לא בכל מחיר, אבל בשלב הזה נגד הפרדת דת ומדינה. עכשיו, לא באתי פה לעשות מצע של פוליטיקה, אבל אני חושב שהמציאות הזאת הולכת להפרדה, לוקחת אותנו להפרדה, ואני אתמוך, אם אנחנו את זה לא נצליח לשנות, אז שתהיה פה הפרדה של דת ומדינה. בגלל שהמציאות הזאת היא בלתי נסבלת. עכשיו, בתיה שאלה אותי, מה אפשר לעשות ואיך מגיעים? לקחת להם את הכוח. כמו שוויביאן מתפללת, לקחת להם את הכוח. אנחנו חיים בעולם של התנגשויות בהקשרים האלה. מה זה נקרא התנגשויות? בכל מערכת ערכים שלנו יש התנגשות. סתם אני הייתי חייל הרבה שנים, בין דבקות במשימה לתואר הנשק, יש התנגשות. אתה אף פעם לא מחליט, זאת אומרת, אין עדיפות לערך אחד על השני, אלא נוכח המציאות. עכשיו, הסצנריו שמצויר כאן, שהוא הדילמה בין החירות לבין היהדות, זה לא בכל מחיר היהדות תנצח. זאת אומרת, אסור לנו לתת את היד שבכל